שלום, תומר מפרופיגום. היום אני רוצה להראות לכם שלושה מצבים שאפשר לעלות על סולם בלי רתמת בטיחות לפי תקנות עבודה בגובה. המצב הראשון זה סולם עד 4.5 מטרים שאין לכם עבודה מאומצת עליו ולא עבודה ממושכת. המצב השני זה סולם עד 6 מטרים שאתם רוצים לעלות בין מפלסים, זאת אומרת לטפס מקומת הקרקע לקומת הגג. המצב השלישי זה סולם קבוע, לא כסולם כזה, סולם קבוע עם כלוב מאחורה ושיש מעקות בין המפלסים. בכל מקרה, בשלושת המצבים אתם מחויבים לעלות עם קסדה וסנטריה ושיהיה לכם אישור עבודה בגובה. אלו יהיו שלושת המצבים שאתם יכולים לעלות על סולם ללא רתמה וללא חבל אבטחה. נתראה בטיפים הבאים.